אנחנו נצא להפסקה של קצת אוכל וכיבוד. היום רק ידענו סופית שהיא תגיע. רינה קהלה, היא בת 86. סליחה. אבל ללא ספק אחת המתנדבות הבוגרות שלנו יותר. והסיפור שלה מקסים, כמו שתכף תשמעו. ואני מאוד שמחה שגם לימור וגם רינה נמצאות כאן היום. פרויקט בן יהודה, זה, אני מוכרחה להתחיל מהמילים האלה. ערב טוב לאנשים המופלאים שהגו את הצורך ונרתמו לפעולה ולביצוע המפעל האדיר והחשוב הזה. וערב טוב למתנדבים התורמים מזמנם ומאפשרים לחלום להפוך למציאות. בזכותכם, ים הידע האדיר לא ישקע בתהום הנשייה, וכל אותם אנשי שם חשובים ודגולים ומילתם הכתובה ימשיכו לפעפע בתרבותנו המתגברת והמתעשרת לנצח, עבור הדור הצעיר שבזכותם הקדמה והטכנולוגיה המאפשרים את הפרויקט הזה. כל משימת הקלדה בכל נושא שהוא, שהיא מופנית אליי, נוגעת לליבי וממלאת אותי התרגשות ותחושת שליחות. עם כל משימה, אני חווה חוויה של נסיעה אחורה בזמן. כי ילידת המאה הקודמת בתל אביב הקטנה, כתלמידת בית הספר בכיתה הקטנה, המקשיבה למורים בעלי שאר רוח, מפיהם למדתי חומר זה בזמן אמת. תודה לשני שצרפה אותי לשורת המתנדבים ולכל צוות הפרויקט. ותודה מיוחדת לביתי לימור, שהקדישה ומקדישה זמן להדריך אותי בחלק הטכני שהיה לי זר לחלוטין. תודה לכל ציבור המתנדבים ולכל הנוכחים בערב זה. רגע, אני רוצה להוריד לך את למטה, ואז אנחנו עולים חזרה לחלק השני של הערב, שהוא יהיה מרתק לא פחות.